פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן, שנת תשע"ה. פרשת ואתחנן, תמיד קוראים אותה לאחר תשעה באב. ידוע לכולם מה שכותב הטור לגבי סימנים לקביעת המועדים. כותב הטור סימנים איזה פרשה חלה לפני המועד. כותב הטור, פקדו ופסחו. קודם כל קוראים פרשת צו, ולאחר מכן מגיע חג הפסח. ובמעוברת סגרו ופסחו. כשהשנה היא שנה מעוברת, אז קוראים פרשת צו, ולאחר מכן מגיע חג הפסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, ולאחר מכן מגיע חג העצרת. כשהוא מסיים את מערכת המועדים, הוא כותב עמדו ותקעו. קודם כל קוראים פרשת ניצבים, ולאחר פרשת ניצבים תוקעים תקיעת שופר. כשהוא מדבר על תשעה באב, כותב הטור צומו וצלו. קודם כל צמים צום תשעה באב, ולאחר מכן קוראים בתורה פרשת ואתחנן. וכבר העירו רבותינו בכמה וכמה מקומות למה חריג פרשת ואתחנן. למה בפרשת ואתחנן מקדים הטור קודם כל לכתוב את תשעה באב, ולאחר מכן הוא מדבר על פרשת ואתחנן. למה הוא לא עושה כמו כל המועדים כולם, קודם לכתוב את הפרשה ולאחר מכן לכתוב את המועד? אז ידועים הדברים שמביאים רבותינו, שואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מתי זה היה הפעם הראשונה שמשה רבינו התחיל להתחנן בפני הקדוש ברוך הוא? הפעם הראשונה היה בט"ו באב. כך כותב הפני יהושע: אם תמנה את הימים שישנם מט"ו באב עד ז' באדר, 515 תפילות, 3 תפילות ביום, הגעת למניין של 515 תפילות שהתפלל משה רבינו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו להיכנס לארץ ישראל. אז ממילא על פי זה אפשר אולי להבין מה פירוש הדבר שהטור כותב צומו וצלו. זאת אומרת, לאחר צום תשעה באב, החג שיהיה ט"ו באב, ט"ו באב זה היום שבו משה רבינו התחיל להתפלל, והיות ומשה רבינו התחיל להתפלל ביום ט"ו באב, אז מיד לאחר התענית של תשעה באב מגיע פרשת ואתחנן, ופרשת ואתחנן עוסקת ב-515 תפילות שהתפלל משה רבינו. אז לכן הוא כותב צומו וצלו. אחרי הצום של תשעה באב, המועד שמגיע באותו שבוע הוא ט"ו באב, ולכן באותו יום התחיל משה רבינו להתפלל. בספר אמרי שמאי מצאתי רעיון מאוד מאוד יפה. רש"י כותב על הפסוק שמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל: אעברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. כותב רש"י, ההר הטוב זה ירושלים, והלבנון זה בית המקדש שמלבין חטאיהם של ישראל. מיד אחרי זה אומר משה רבינו: ויתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי, ויאמר השם אליי, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר האור החיים הקדוש בפרשת דברים, שאילו משה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, משה רבינו היה בונה את בית הבחירה. ואם משה רבינו היה בונה את בית הבחירה, בית המקדש לא היה נחרב לעולם. למה בית המקדש לא היה נחרב לעולם? כיוון שהגמרא אומרת במסכת סוטה בדף ט', אומרת הגמרא שבמעשי דוד ומשה, או משה ודוד, לא שלטו שונאים במעשיהם. זאת אומרת שהמעשה הזה שעשה משה רבינו הוא המעשה שעשה דוד המלך. שני המעשים האלה נשארו קיימים לעולם, והיות ושני המעשים האלה נשארו קיימים לעולם, לכן אילו דוד היה בונה את בית הבחירה הוא היה נשאר קיים לנצח,
לכן דוד קנה את גורן הרבנה היבוסי, אבל כשהוא בא לבנות את בית המקדש, שולח הקדוש ברוך הוא את נתן הנביא, ואומר לנתן הנביא, תיגש לדוד המלך ותגיד לו, אל תבנה, אתה לא בונה את בית המקדש. הבן שלך שלמה הוא יבנה. למה? כי אם דוד המלך היה בונה את בית המקדש, הוא היה נשאר קיים לנצח. אילו משה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, היה בית המקדש נבנה על ידי משה רבינו, ואז היה נשאר קיים לנצח. אומר אור החיים הקדוש, כתוב בגמרא, אז מה? אז תכף אנחנו נראה. אומרת הגמרא קידושין למד א' על הפסוק מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, טימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים. שואלת הגמרא, מזמור לאסף, קינה לאסף, מה מזמור לאסף? אלא אומרת הגמרא, מזמור לאסף על שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים שבביתו, ומתוך כך הותיר את ישראל לפליטה. על ידי שהקדוש ברוך הוא קילה את זעמו על עצים ואבנים, עם ישראל ניצל. יוצא שאם משה רבינו היה נכנס, היה בונה את בית המקדש, אז הבית המקדש לא יכל להיחרב. ואז אם הקדוש ברוך הוא היה כועס על עם ישראל, מה הייתה התוצאה? התוצאה הייתה שבית המקדש לא היה נחרב, אבל עם ישראל היה מושמד מן העולם. אם עם ישראל היה מושמד מן העולם, אז לא היה קיום לעם ישראל. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה אומר משה רבינו. ויתעבר השם בי למענכם. זה שהקדוש ברוך הוא לא נתן לי להיכנס לארץ ישראל, מה הסיבה? בגללכם, כדי שאתם תוכלו להישאר קיימים לנצח, כדי שעם ישראל יישאר קיים. לא הכניס הקדוש ברוך הוא את משה רבינו לארץ ישראל. ממילא מי שבנה את בית המקדש היה שלמה המלך. וכמו שכתוב בדברי רבותינו, גם אחזו בהם ידיים של אומנים מבחוץ. אם את שלחו אומנים מבחוץ, אז המילא יכל יד השם להיכנס בבית המקדש, ולכן בית המקדש נחרב ועם ישראל נשאר קיים לנצח. אז לכן והתעבר השם בי למענכם, בגללכם הקדוש ברוך הוא כעס, הקדוש ברוך הוא לא רצה לחלות את עם ישראל, לכן הוא לא נתן לי להיכנס לארץ ישראל. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל אולי על פי זה להסביר מה כותב הטור. אומר הטור, צומו וצלו. מה זה צומו וצלו? השבוע צמנו, ביום ראשון היה יום צום של תשעה באב. אמנם תשעה באב היה בשבת, אבל בעשירי באב צמנו תמורת הצום של תשעה באב, כי תשעה באב נדחה וצמנו ביוד. אתה יודע למה צמנו? בגלל צלו, בגלל שמשה רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא 515 תפילות, והתפילות של משה רבינו לא התקבלו, כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. ויודע הקדוש ברוך הוא לא קיבל את התפילה של משה רבינו, כשהוא לא קיבל את התפילה של משה רבינו, לכן השבוע אנחנו התעבלנו על קורבן בית המקדש. כי אם הוא היה מקבל את התפילה של משה רבינו, אז משה רבינו הנכנס לארץ ישראל. אם משה רבינו הנכנס לארץ ישראל, אז מה הייתה תוצאה? היה בונה את בית המקדש. אם היה בונה את בית המקדש, אז בית המקדש לא היה נחרב. הוא לא היה נחרב, אז מה היה קורה? אז עם ישראל לא היה צם. למה עם ישראל לא היה צם? כיוון שלא היה עם ישראל, היה כליה על עם ישראל. לכן צומו. למה היה לנו השבוע צומו? בגלל שמשה רבינו התפילתו לא התקבלה. לכן כותב הטור, צומו וצלו. התפילה של משה רבינו שלא התקבלה, זה הסיבה שהשבוע יכלנו להתענות על חורבן בית המקדש. ככה אומר הספר אמרי שמאי, פשט נפלא. אנחנו בעזרת השם רוצים היום לעמוד על דברי ההפטרה של פרשת השבוע, ולעמוד עד כמה שיותיר לנו הזמן על היום הקדוש והנפלא שמגיע מחר בעזרת השם בסייעתא דשמיא, יום ט"ו באב. היום כבר במנחה התחילה ההשפעה של ט"ו באב, כאשר במנחה כבר לא אמרו תחנון מהשפעת היום שנקרא ט"ו באב, ובעזרת השם מחר הוא היום. נעמוד על נקודה אחת, למרות שאפשר לדבר על היום הזה של ט"ו באב כמה וכמה שיעורים, להקיף את היום הגדול, מהותו, מה מונח ביום הזה, מה השפעת היום הזה, כתוצאה ממה הוא נהיה, כמו שרבותינו מגלים לנו, אבל אנחנו בעזרת השם נראה כמה יספיק לנו הזמן. ישנו בספר בני ססחר, במאמרים שלו על שיבה דנחמתה, לידוע מה שכתוב בגמרא, שסדר ההפטרות ב-11 השבתות של סוף השנה אינם כבכל השנה, כי בכל השנה ההפטרות הם מעין הפרשה, מפטירים מעין הדברים שכתובים בפרשה, חוץ אם יוצא שבת ראש חודש, או שיוצא שערב ראש חודש,
חל בשבת, ראש חודש יהיה ביום ראשון, אז שם מפטירים מחר חודש, או שקוראים את ההפטרה של ראש חודש אם הוא חל בשבת, או במועדים מעין המועד. אבל בדרך כלל ההפטרה היא מעין הדברים שכתובים בפרשה, חוץ מ-11 השבתות האחרונות בשנה. מה קוראים בהם? קוראים תלתה דפורענותה, שיבה דנחמתה, אז יש לנו 10 שבתות, ועוד שבת אחת של תשובה, היא השבת של שובה ישראל עד השם אלוקיך, שבת תשובה, אף על פי שבגמרא כתוב תרתי דתיופתא. תרתי דתיופתא זה נקרא שתי שבתות, כאשר אין הכוונה לשתי שבתות, כי אין שם שתי שבתות, יש רק שבת אחת של שבת תשובה, הכוונה היא להפטרה של צום גדליה. דרשו השם בהימצאו, קראו באותו קרוב, זה נקרא תרתי דתיופתא. אז ממילא השבת, אז בשלושת השבתות האחרונות קראנו תלתה דפורענותה, החל מהשבת נתחיל לקרוא שיבה דנחמתה. הראשונה שבהם היא ההפטרה של נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. המדרש עצמו בתחילת ספר איכה שואל המדרש למה הנחמה היא כפולה, מה זה נחמו נחמו עמי, למה לא כתוב נחמו עמי, מה זה נחמו נחמו עמי? אומר המדרש, חטאו בכפליים, אמרנו במגילת איכה חטא עטאה ירושלים, אז חטאו בכפליים, לקו בכפליים, נקרא בהפטרה בשבת זו בעזרת השם, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה, ומתנחמים בכפליים, שנאמר נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. אז הנחמה הכפולה באה כתוצאה מחטא כפול, וכתוצאה מהעונש כפול, וכתוצאה מזה מגיע נחמה כפולה. אני לא נכנס עכשיו להסביר מה זה חטא כפול ומה זה עונש כפול, אנחנו רק עוסקים במילים נחמו נחמו עמי, שבא לומר שהנחמה היא כפולה. בספר בני יששכר יש לו 3 מאמרים, שהמאמרים הללו עוסקים בענייני הנחמה. במאמר הראשון שלו נקרא מאמר נחמה א', הוא מדבר על הנחמות ומדבר בתחילה בשאלה מאוד מאוד יפה. הוא שואל מדוע הנחמה הכפולה הזו היא נחמה שבאה ממידת הדין ולא ממידת הרחמים. כתוב בפסוק נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, אלוקים זוהי מידת הדין. שואל הספר בני יששכר למה לא כתוב נחמו נחמו עמי יאמר הוויה, הוויה זו מידת הרחמים, למה קוראים אלוקיכם זו מידת הדין? לא רק שזו מידת הדין, גם עניין העונש מגיע ממידת הרחמים, ככה אנחנו אומרים בהפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת קודש, כי לקחה מיד הוויה כפליים בכל חטאותיה. יוצא שהנחמה מגיעה מן הדין והעונש מגיע מן הרחמים. שואל בני יששכר, היה צריך להיות בדיוק להפך, היה צריך להיות שנחמו נחמו עמי יאמר הוויה, כי לקטה מיד אלוקים כפליים בכל חטאותיה. זה הסדר הנכון שהיה צריך להיות כתוב בפסוקים. שאלה יפה והתשובה היא נפלאה, אנחנו בעזרת השם נראה את דברי התשובה שלו באופן נפלא. אומר הספר בני יששכר במאמר הראשון שלו, ידוע לכולם גמרא במסכת שבת דף פ"ט, דיברנו עליה כבר בהרחבה רבה בשנים עברו, כתוב שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יאמר לאבות הקדושים, יאמר לאברהם אבינו בניך חטאו, יאמר אברהם אבינו ריבונו של עולם ימחו על קדושת שמך. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו בניך חטאו, אומר לו יעקב אבינו ימחו על קדושת שמך. פונה הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו ואומר לו בניך חטאו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו יצחק אבינו ריבונו של עולם, בניי ולא בניך? מה אתה אומר בניך חטאו? מה זה לא בנים שלך? בשעה שהקדימו לפניך נעשה ונשמע, מה קראת להם? בני בכורי ישראל. אז מה אתה אומר לי עכשיו בניך חטאו, זה לא ילדים שלך? ויצחק אבינו לוקח ומלמד סנגוריה על עם ישראל, ריבונו של עולם, כמה אדם חי 70 שנה, תוריד 20 שנה שלא מענישים את הבן אדם. וכך אומר יצחק אבינו, 25 שנה אדם עסוק באוכל, במשתה ובשתייה, בכל הצרכים שלו, מה נשאר לו 25 שנה? פלגה עליי ופלגה עלה, חצי חצי, יצחק מלמד סנגוריה.
ועם ישראל מצביעים על יצחק אבינו ואומרים כי אתה אבינו, אתה אבא שלנו, אתה לימדת עלינו סנגוריה. למי שקורא את הגמרא הזאת, אומר אבני יששכר, רואה שבסמלי האבות הקדושים נחשב אברהם אבינו למידת החסד, נמשל יצחק אבינו למידת הגבורה, מידת הדין, ויעקב נחשב למידת הרחמים, מידת התפארת. יוצא שזה שמסנגר על עם ישראל זה לא אברהם אבינו שהוא מידת החסד ולא יעקב אבינו שהוא מידת הרחמים, מידת התפארת, אלא זה שמסנגר על עם ישראל זה דווקא יצחק שמסמל את מידת הדין. שואל אבני יששכר, מה מונח כאן? מה הסוד הכתוב כאן? אומר יצחק אבינו רואים, אומר הספר בני יששכר, רואים שהנחמה ודברי הסנגוריה באים דווקא מיצחק, כי הוא המידה שמסנגרת על עם ישראל. אם אלה הדברים, הוא אומר, עכשיו תבין מה פירוש הדבר, נחמו, נחמו עמי. נחמו זה 200, זה 104. ועוד פעם נחמו זה עוד פעם 104. 104 ו-104, כמה זה ביחד? 208. 208 זה המספר של יצחק אבינו. יצחק בגימטריה 208. נחמו, נחמו, פירוש הדבר, פעמיים נחמה, יאמר אלוקיכם, המידה של אלוקים, שזו מידתו של יצחק אבינו, מידת הדין, זו המידה שתבוא לנחם את ישראל. כשם שיצחק אבינו הוא זה שלקח את דברי הסנגוריה על עם ישראל, אברהם אבינו אמר, ימחו על קדושת שמך. יעקב אמר, ימחו על קדושת שמך. מי לקח על עצמו את דברי הסנגוריה על עם ישראל? את הסנגוריה על עם ישראל לקח על עצמו יצחק אבינו. אותו דבר, נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, מידת הדין היא זאת שמנחמת. אומר אבני יששכר בהמשך הדברים שלו, והנה הוא אומר, לא יצאו ישראל ממצרים אלא בזכותו של יצחק אבינו. מה הקשר שישנו בין יצחק אבינו ליציאת מצרים? אני אגים הקדמה למה שלא כותב אבני יששכר, אבל הזכרנו את זה בעבר. הראש, וכך כותב בנו הטור בביורו בבעל הטורים בתחילת פרשת וירא, וכך מופיע בראש בקטע האחרון של פרשת שמות, כותב הראש שבשעה שעם ישראל היה בשיעבוד מצרים, באו האבות הקדושים אל הקדוש ברוך הוא וביקשו מהקדוש ברוך הוא שיוריד מהשיעבוד של עם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים, כל מי שנותן לי אות בשמו אני מוריד כמספר האות מהשיעבוד. אמר אברהם, ריבונו של עולם, מה יש לי להוריד? קראו לי אברהם, שינית אותי לאברהם. אמרת, לא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם יהיה שמך. ריבונו של עולם, אני אין לי מה להוריד. יעקב אמר, ריבונו של עולם, הוספת לי את השם ישראל, אתה רוצה לקח את יעקב, אין לך מה להוריד. אתה רוצה לקח כל השם? אמר לו, לא, גם יעקב וגם ישראל, אין לי מה להוריד. בא יצחק אבינו, ואמר, כתוב בפסוק, ושבועתו לישחק. ישחק זה בסין. אמר ריבונו של עולם, תחליף את הסין בצדיק ותתחיל לקרוא שבועתו ליצחק. שין זה 300 וצדיק זה 90, תוריד את ה-300 ותוריד ממנו 90, נשאר לך 210. אמר ריבונו של עולם, 210 אתה יכול, יש לך כאן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מוריד ובחייך ב-210 שנים אני גואלם. זה לשון המדרש שמביא הטור, לא נמצא בפנינו. הראש מביא איתה במדרש, בעל הטורים מעתיק וכותב איתה במדרש, ככה מביא בעל הטורים, לא נגלו ישראל ממצרים אלא בזכותו של יצחק אבינו. כותב אבני יששכר, יציאת מצרים הייתה בזכותו של יצחק אבינו, כי חז"ל אומרים לנו מה שקראנו בליל הסדר לפני 5 חודשים, קראנו כנגד 4 בנים דיברה תורה, כנגד 4 בנים דיברה תורה. מה דיברה? יש לך אחד חכם ואחד רשע, ואחד טעם, ואחד שלא יודע לשאול. אלה 4 בנים. אומר הספר בני יששכר, בן בגימטריה 52. אם בן בגימטריה 52, 4 בנים כמה זה? 208. יוצא ש-208 זה כנגד 4 בנים שמכוונים כנגד יצחק אבינו. למה יצחק אבינו מכוונים כנגדו 4 בנים? אנחנו רוצים לומר דבר נפלא שראיתי במפרשים. כל אחד ואחד מהאבות, גם אברהם וגם יעקב, אמרו, ימחו על קדושת שמך. למה אברהם אבינו במידת החסד לא אמר ריבונו של עולם, תרחם עליהם? למה יעקב במידת הרחמים אמר תרחם עליהם? מה הם אמרו? ימחו על קדושת שמך.
היחיד שבא לדבר דברי סנגוריה הוא יצחק אבינו. למה? אומרים המפרשים שגם אברהם וגם יעקב לא רצו לגדל ילדים שיש בהם מומים. הכוונה במומים רוחניים. מה המום הרוחני? בשעה שאברהם אבינו גדל בבית את ישמעאל, בא אליו שרה ואומרת לו, גרש את בן האמה הזאת עם בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. בבקשה, תשלח אותו מהבית. הוא לא רוצה לשלוח. למה הוא לא רוצה לשלוח? הוא אומר, מה זה לשלוח בן מהבית? מה פתאום? עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כל מה שתאמר לך שרה, שמע בקולה, אומרת לך לשלוח אותו, תשלח אותו. והוא שולח את ישמעאל מהבית, שם עליו את החמת עם המים, נותן להגר, ומשלח אותו מהבית. יוצא שאברהם לא גידל את ישמעאל. אחרי שיצחק נולד, הוא שלח את ישמעאל מהבית. בבית של יעקב אבינו הייתה ילדה שיעקב אבינו לא רצה לגדל אותה. מי זאת הילדה? הבת של אוסנה, הבת של דינה, זאת אוסנת. לאחר שדינה נלקחה לבית של שכם בן חמור, מהנישואים האלה נולדה אוסנת. כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר שיעקב אבינו קשר לטס, וכתוב עליו שהיא בת ישראל כשרה, ושלח אותה למצרים. איפה היא גדלה? היא הייתה הבת של פוטיפרה כהן און, שם היא גדלה. ובשעה שכתוב בפסוק בפרשת ויחי, בנות צעדה עלי שור, בנות עמדו בשעה שיוסף הומלך להיות משנה למלך במצרים, הוא רכב ברחובות העיר, הלבישו אותו בבגדי מלכות, והוא רכב ברחובות העיר. כתוב שבנות, כל הבנות במצרים זרקו עליו כל מיני תכשיטים, ושם הוא ראה תכשיט אחד שכתוב עליו כתב עברי, ואז הוא זיהה שזה הכתב של אבא שלו, והוא לקח את אוסנת לאישה. יוצא שגם יעקב לא החזיק בבית שלו את אוסנת. לעומתם, יצחק אבינו, שהוא מידת הדין, החזיק בבית שלו את עשיו. ולא רק שהוא החזיק בבית שלו את עשיו, החזיק בבית שלו את עשיו ביחד עם נשותיו. מה נגרם כתוצאה מזה שהוא החזיק בבית שלו את עשיו ונשותיו? אומרים חז"ל, התעבר יצחק ותכהנה עיניו מרעות. מביאים חז"ל שתי דעות. אחד, אומרים חז"ל, בגלל הדמעות שנפלו בעיניו של יצחק בשעת העקידה, ודבר נוסף, אומרים חז"ל, שזה נעשה בגלל העשן של נשותיו של עשיו, שהקטירו קטורת בתוך הבית, ומהעשנן של אלו הוא התעבר. יצחק אבינו לא גירש אותו מהבית. ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. איך זה מסתדר לך שמידת הדין מחזיקה אותו בבית? בגלל שיצחק גידל את עשיו, הוא לא אומר לקדוש ברוך הוא ימחו על קדושת שמך. למה? כי אם אברהם אבינו יגיד, ריבונו שלם, מה אתה הולך להגלות אותם? יאמר לו הקדוש ברוך הוא, רגע, היה לך בבית את ישמעאל, שלחת אותו. אם יעקב אבינו יגיד לו, מה אתה הולך להגלות אותם? לא, למה? היה לך בבית את אוסנת, שלחת אותה. יצחק אבינו היחידי שגידל את עשיו בבית. אם הוא גידל את עשיו בבית, פירוש הדבר שהוא במידת הדין גידל את עשיו והיה מוכן להתעבר ולא להגיד לו מילה. אם ככה, זה שיכול לסנגר על עם ישראל, בשעה שאומרים לו בניך חטאו, אומר יצחק, בניך ולא בני ולא בניך? מה פתאום אתה מסנגר? אומר ריבונו של עולם, אני גידלתי ילד כזה. ילדים שחטאו, אתה אומר לי, בניך חטאו? היה לי בן שחטא והחזקתי אותו בבית. החזקתי אותו בבית, גם במחיר של עיוורון החזקתי אותו בבית ולא גירשתי אותו. אז המעלה של יצחק אבינו, המעלה שלו, היא המעלה שנותנת לו לסנגר. עם אלה הדברים למדנו דבר נפלא. אומר הבני ססחר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. המידה של נחמו נחמו זו המידה של יצחק אבינו. יצחק אבינו הוא זה שמנחם. יאמר אלוקיכם זה מידת הגבורה. אומר אבני ססחר, אני רוצה לומר לך דבר נפלא. כאשר הקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם, במידת הדין, מידת הרחמים מצטרפת למידת הדין. זאת אומרת, מידת הדין לא פוגעת בלי שמידת הרחמים מצטרפת. ולהפך, כאשר הקדוש ברוך הוא משפיע רחמים על מישהו, מידת הרחדין מצטרפת אליהם. אומר הספר בני ססחר, זה מה שכתוב בהפטרה, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. פירוש הדבר, זה ודאי שרחמים, נחמה באה ממידת הרחמים, אבל החידוש הגדול של מידת הרחמים של נחמו נחמו עמי, מצטרף גם דבר נוסף, יאמר אלוקיכם, המידה של יצחק אבינו, מידת הגבורה, מצטרפת על הנחמה. כי נחמו נחמו זה 208, זו הגימטריה של יצחק אבינו, אז ודאי שהנחמה כוללת גם אותו. ואחרי זה נאמר,
כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. ממה היא קיבלה את העונש? היא לקחה מיד השם כפליים במידה, איזה מידה? מידת הרחמים. זאת אומרת שלעונש הצטרפה גם מידת הרחמים, ולכן כתוב נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, ואחרי זה כתוב כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. עד כאן החלק הראשון בספר שנקרא בני יששכר. הוא מסיים את הדברים שלו בעזרת השם ברעיון נפלא, וממנו נוכל בעזרת השם להתחיל להתחבר לט"ו באב. אומר הספר בני יששכר, מופיע בילקוט שמעוני בספר ישעיהו או תף ממגימל, מופיע רשימה של נביאים ראשונים ונביאים אחרונים, כל אחד בא לנחם את ישראל, ועם ישראל לא מקבל נחמה. לכל אחד מהנביאים יש לעם ישראל מה לומר. מגיעים האבות הקדושים, מנסים לנחם אותם, הם לא מוכנים לקבל נחמה. מגיע משה רבינו, מנסה לנחם, לא מוכנים לקבל נחמה. חוזרים בחזרה לקדוש ברוך הוא, ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עם ישראל לא מוכן להתנחם, שנאמר, ענייה סוערה, לא נוחמה. עם ישראל לא מוכן להתנחם. אומר הקדוש ברוך הוא, בואו נלך אני ואתם וננחם אותם. אומר המדרש שנאמר, נחמו נחמו עמי, אל תקרי עמי, אלא נחמו נחמו עמי. בוא איתי, אנחנו נלך ביחד. אחרי שהם רוצים ללכת ביחד, עם ישראל גם לא מוכנים לקבל אותם ביחד. אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לבד. שנאמר, אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם. עם ישראל לא מוכן לקבל נחמה מהנביאים, הם לא מוכנים לקבל נחמה עם נביאים ביחד עם הקדוש ברוך הוא, נחמה לבד. אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם. שואל הספר בני יששכר, אומר למה? הנביאים שמשמיעים דברי נחמה, הם אומרים דברים שהם המציאו לבד? הם אומרים דברים שהם הביאו לבד? כל דברי הנחמה שלהם נאמרו מפי הקדוש ברוך הוא. אז למה הם לא מוכנים להתנחם? לא מוכנים. בא הנביא יחזקאל, בא הנביא ירמיהו, בא ישעיהו, אף אחד, הם לא מוכנים להתנחם. למה? אומר הספר בני יששכר, מצאתי דובר פלא, כך הוא כותב, מצאתי בזוהר בפרשת בולוק, רפאיני השם והרפא. למה כתוב רפאיני השם והרפא? שואל הזוהר. אני צריך לומר רפאיני השם, אם הקדוש ברוך הוא מרפא בטח אתה נרפא. אומר הזוהר הקדוש, שכאשר הקדוש ברוך הוא שולח רפואה על ידי שליח, הרפואה היא לא רפואה עולמית, היא רפואה זמנית. למה? בגלל ששליח עושה את שליחותו לזמן. מה שאין כשהקדוש ברוך הוא מרפא מישהו, זה רפואה עולמית. לכן הבקשה, רפאיני השם, אם אתה תרפא אותי, אז הרפואה תהיה עולמית. הוא כותב שם בסוגריים. למה הסוגריים? זה לא כתוב בזוהר, זה השערה שלו. אומר הספר בני יששכר, כי ברגע שהקדוש ברוך הוא שולח את המלאך רפאל לרפות, מלאך רפאל מרפא, אבל הוא רוצה שהבן אדם יהיה עוד פעם חולה. למה? כי יש לו עבודה. כדי שהוא יוכל לבוא עוד פעם לרפא. אז המטרה, הוא בא לרפות, אומר ריבונו של עולם, אם הוא יהיה עוד פעם חולה, אני אבוא עוד פעם לרפות אותו. כי כל מלאך רוצה לעשות שליחויות של הקדוש ברוך הוא. זה לא שיש לו אינטרס שהוא יהיה חולה. יש לו אינטרס שהקדוש ברוך הוא ישלח אותו. אבל אם כולם בריאים, אז איך הוא ישלח אותו? אז הוא מרפא מישהו, כך הוא כותב בסוגריים. הוא שולח אותו מתוך מטרה שהוא יצטרך לבוא עוד פעם. אבל כשהקדוש ברוך הוא מרפא, זה רפואה עולמית, הקדוש ברוך הוא לא צריך לבוא עוד פעם. שהוא ירפא אותך בסופית. אומר הספר בני יששכר, וכבר הוכחתי דבר זה. איפה הוא הוכיח? זה מופיע באגרא דקלה, בפרשת בשלח. כתוב בפרשת בשלח. התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אומר בני יששכר, מה כתוב כאן בפסוק? אמר להם משה רבינו, הגאולה עכשיו שתבוא לא תהיה לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא התייצבו וראו את ישועת השם. מאיפה אתם יודעים שזה ישועת השם?
כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עולם. כי אם זה יבוא על ידי מלאך, אתם תראו אותם עוד פעם. אבל אם זה בא על ידי הקדוש ברוך הוא, אז התייצבו ראו את ישועת השם, אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עולם. יוצא שכאשר הישועה מגיעה מהקדוש ברוך הוא באופן ישיר, אז הגאולה היא אמיתית וסופית. עד כאן הדברים של הבני סוסכו, במאמר נחמה א', רעיון נפלא ביותר. ישנו ספר שנקרא דרשות מהרי אבן שועב. דרשות מהרי אבן שועב, תלמיד הרשב"א, מרבותינו הראשונים. יש לו ספר דרשות על פרשיות השבוע, שני כרכים. בכרך ב', בפרשת בית חנן, פותח המהרי אבן שועב את הדרשה שלו בגמרא שקשורה להיום בערב. אמר רבי שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבהם נות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים שלא לבייש את מי שאין לו. כל הכלים טעונים טבילה, ובנות ירושלים יוצאות וחולות בקרמים. ומה הן אומרות? בחור, סנה עיניך וראה מה אתה בורר לך. אל תיתן עיניך בינוי, תן עיניך במשפחה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם תתעלל. ואומר, תנו לה מפרי ידיה, ויעללו בשערים מעשיה. וכן הוא אומר, צנה וראינה בנות ציון, במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו. עד כאן דברי המשנה האחרונה במסכת תענית, בדפי הגמרא, תענית דף חווה ועמוד ב'. אני רוצה להציב את השאלה. רבותיי, הסברנו כבר לפחות 5 פעמים בשיעורים כאן בשנים האחרונות את הדברים ששמע רבי צדוק הכהן מלובלין, מרבו, בעלמי השילוח מאיזוויצה, שפעם טייל איתו, כך הוא סיפר, והם התחילו לעבור על השס. ותוך כדי הטיול בשס, אמר לו האדמור מאיזוויצה, תדע כלל, אם יש אגדתא בשס שנכנסה למסכת מסוימת, היא קשורה למסכת הזו. לא סתם היא נכתבה במסכת. אמר, אמשול לך, אתן לך כמה דוגמאות. הדוגמה הראשונה שהוא נתן לו זה הסוגיות במסכת שבת. דפים שלמים, דפי זין, פי חט, פי תת, עוסקת הגמרא בעניינים הקשורים למעמד הר סיני. שאל אותו הרבי מאיזוויצה, מה זה קשור לשבת? מעמד הר סיני, מה קשור לשבת? אמר לו, זה נמצא במסכת שבת, כי לכולי עלמא, אומרת הגמרא במסכת שבת, ניתנה תורה בשבת. והיות ולכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, לכן איפה זה נכתב? זה נכתב במסכת שבת. והוסיפו על זה מרבותינו, זה נכנס באיזה פרק? בפרק אמר רבי עקיבא. למה פרק אמר רבי עקיבא? כי רבי עקיבא הוא אבי התורה שבעל פה. טוב, עד כאן מה שאומר הרבי מאיזוויצה. הוא ממשיך הלאה. מה הדוגמה השנייה שהוא מביא לו? הוא מביא לו כמה דוגמאות, אנחנו ניקח רק עוד דוגמה, נסתפק בזה. ביום ראשון, 9 באב, היה 10 באב, תענית 9 באב, כל אחד ואחד מעם ישראל לקח את הגמרא במסכת גיטין, בפרק הנזקין, ולמד דפים שלמים, דף נון זין, דף נון חט, סוגיות שהגמרא עוסקת בחורבן בית המקדש. טוב? שאל אותו הרבי מאיזוויצה, תגיד, למה זה נמצא במסכת גיטין? אתה מדבר על חורבן בית המקדש, מה זה מסכת גיטין? אמר לו, כי הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני התחתן עם עם ישראל. מעמד הר סיני היה נישואים. הר כגיגית היה החופה, כמו שכתוב. הברקים שהיו זה הנרות. כל ענייני החופה, כותב רב שלמה קלוגר בתשובתו, אלף לך שלמה, כל ענייני החופה לומדים ממעמד הר סיני. נו. אז היות ואנחנו התחתנו עם הקדוש ברוך הוא, וחז"ל מתבטאים בנוסח, שעם ישראל עשה את העגל, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. זה הלשון של חז"ל. אם ככה, בשעה שהקדוש ברוך הוא התחתן איתנו, אנחנו הפכנו להיות בעל ואישה. אם אלה הדברים, אומרת המשנה במסכת גיטין, האישה נקנית בשתי דברים, או
במיטת הבעל או בגט. מיטת הבעל לא שייך, כי הקדוש ברוך הוא מלך אל חי וקיים. אז מה יכול להיקרות? על ידי גט. גט. אם גט זה חורבן בית המקדש, הקדוש ברוך הוא יחריב את הבית וגרש אותנו. אז איפה זה נמצא? מסכת גיטין. לכן כל ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין. טוב. רבותיי, יוצא שכל מילה דאגדתא נמצא במסכת מסוימת, היא קשורה למסכת. אומרים לנו חז"ל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. אתם יכולים להסביר לי מה זה קשור למסכת הזו? מה זה קשור למסכת הזו? אם אתה אומר לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, למה הכוונה? למה שאירע ביום הכיפורים. מה אירע ביום הכיפורים? אומרים חז"ל, קיבלנו את הלוחות השניות. איזה סוגיות נמצאים ביום הכיפורים? באיזה מסכת צריך להיות? מסכת יומא, זה המקום. למה זה נמצא כאן במסכת תענית? אומרים לנו חז"ל, ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אם אתה מדבר על יום שמחת ליבו לבניין בית המקדש, תשים את זה בסוגיות במסכת קודשים. שים את זה בסדר קודשים, מה זה קשור כאן? זו השאלה המתבקשת מדברי המהרי אבן שואב. רבותיי, אני רוצה להביא את ההקדמה שלו. הוא כותב הקדמה נהדרת, שהאמת היא, היו צריכים לכתוב אותה בפרשת דברים, אבל הוא כותב את זה פרשת ואתחנן. כותב המהרי אבן שואב, תלמד כלל, אם אתה רוצה לדעת מי אוהב אותך, תחפש מישהו שיוכיח אותך. אדם שלא רק נותן לך קומפלימנטים, אלא כשאתה לא בסדר, אומר לך מה אתה לא בסדר, הוא אוהב שלך. שונא שלך ייתן לך כל הזמן קומפלימנטים. אתה בחור, אין כמוך. אחד שכל הזמן נותן לך קומפלימנטים, תדע שהוא שונא. אחד שמוכיח אותך, תדע שהוא אוהב אותך. איפה לומדים את זה? אומרים לנו חז"ל, על פסוק, נאמנים פיצי אוהב, זה משה רבינו. ונעתרות נשיקות שונא, זה בלעם. בלעם אומר לעם ישראל, אין כמוכם, מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל, מה הוא לא מדבר? אבל אומרים חז"ל, הכל היה דברים שכולו קללות, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה. הוא מנשק אותך כל הזמן, אבל מה הוא מתכוון? להרוג אותך. משה רבינו נותן לך פצעים, הוא מוכיח אותך, אלה הדברים אשר דיבר מוישה. אלה הדברים, אומרים חז"ל, כל הדברים דברי תוכחות. דברי התוכחות, אומרים חז"ל, זה הכל פיצי אוהב, זה מוישה רבינו. כותב המהרי אבן שואב, ואמר חכם אחד, הועילני אויביי יותר מאוהביי, שאויביי גילו לי מומיי ונזהרתי בהם, ואויביי כיסו אותם ולא נזהרתי בהם. וזהו שאמר הכתוב, ולמוכיחים ינעם, ועליהם תבוא ברכת טוב. אומר הדרשות אבן שואב, בוא נלמד שני נביאים. הנביא ישעיהו בפרשת שבוע שעבר, בהפטרת שבוע שעבר, מה הוא אומר? חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על ירושלים. מה הוא אומר? איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, כל צרייך סוררים חברי גנבים. כמה דברי תוכחה, אומר לנו הנביא. אומר דברים נוראים, אבל השבת מה נקרא? נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אומר לנו דברי תוכחה, ובסוף משמיע דברי נחמה. מה הוא? מצד אחד נראה לך אויב, הוא כל הזמן מוכיח אותך. אבל האמת היא שמה הוא? אין לך אוהב יותר גדול ממנו. מוכיח אותך, אבל אחרי התוכחה משמיע לך דברים שהם דברי עידוד. נחמו נחמו עמי. כל השיבה דנחמתה נאמרו על ידי ישעיהו הנביא. יש לך נביא שקראו לו חנניה בן עזור, שהנביא ירמיהו בפרק כ"ח מדבר עליו בהרחבה. מה הוא אמר לעם ישראל? אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא לא יעשה לכם כלום, הוא אוהב אתכם אהבת נפש. מה הוא אומר? אל תראו מפני הרע ולא תבוא עליכם רע. מה מזהיר הנביא הזה? הנביא אומר לעם ישראל, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר. אז הוא אוהב או שונא? אומר לנו הספר דרשות אבן שואב, ישעיהו הנביא אומר לך דברים נוראים, אבל הוא אוהב אותך. חנניה בן עזור אומר, אל תדאג, הכל בסדר, אבל הוא שונא אותך. מאיפה אתה יודע שהוא אוהב אותך? הוא מוכיח אותך,
אבל בסוף משמיע דברי נחמה. זאת אומרת, אומר הדרשות אבן שוהב, למדת מי הנביא שאוהב אותך, הוא נביא שמוכיח אותך, אבל אחרי התוכחה משמיע לך דברי נחמה. הנביא ששונא אותך, מי הוא? השונא אותך, הוא הנביא שאומר לך רק הכל יהיה בסדר. אחד שאומר לך הכל יהיה בסדר, הוא השונא אותך. אלה הדברים שאומר הספר דרשות אבן שוהב. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעת הדשמיה, נעמוד על הסיום של הדרשות מהרי אבן שוהב להסביר את מסכת תענית. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברוי. אומר הדרשות מהרי אבן שוהב דבר נפלא. מסכת תענית זו מסכת שעוסקת בימים קשים שיש לעם ישראל. החל מדף י"ח במסכת תענית מדברת הגמרא על צרות שיש לעם ישראל. מה קורה כשלא יורד להם גשם, יש להם בצורת? מה קורה כשיש להם דבר? מה קורה כשיש מפולת? מה קורה כשיש שידפון? מה קורה כשיש ירקון? מה קורה כשיש חסיל? מה קורה כשיש חיות רעות? ומה קורה כשחיות טורפות ילדים? ומה קורה כשיש ספינה טרופה בלב ים? ומה קורה כשאויבים הקיפו את העיר? תהליכים שלמים, מה נעשה על עם ישראל? דברים נוראים. עם ישראל עובר בצורת, עם ישראל עובר חסיל, ירקון, שידפון, דברים נוראים. אי אפשר לסיים כך מסכת. כי לימדונו רבותינו שנביא שאוהבם של ישראל מתחיל בצרות, מתחיל בתוכחות ומסיים בדברי נחמה. הראיה, נחמו, נחמו עמי. אם ככה, לא ייתכן שמשנה במסכת תענית, המשנה האחרונה, תסיים רק בצרות. אומרת המשנה, חמישה דברים הראו לאבותינו בשבעה עשר בתמוז. מה קרה בשבעה עשר בתמוז? הדבר הראשון, אומרים חז"ל, נשתברו הלוחות, שרף אפוסטמוס את התורה. חמישה דברים. וחמישה דברים הראו לאבותינו בתשעה באב. מה הדבר הראשון? בתשעה באב נחרב הבית הראשון והשני. אז אם היית מסיים בזה, היית מסיים את המשנה ברע. בא מחבר המשנה ואמר, הנביא ישעיהו פתח בדברים נוראים, אבל הוא לא סיים בזה. מה הייתה הסיומת? הסיומת הייתה בנחמו נחמו עמי. אי אפשר לכתוב לך רק דברי תוכחה. יש לך תלתה דפורנותה ואחרי זה שיבה לנחמתה. אז צריך לנחם את עם ישראל. איך מנחמים את עם ישראל? אומרים חז"ל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים? אלה דברי הנחמה. אלה דברי הנחמה שכתב לנו התנא באבות לומר לך. כמו שהנביא ישעיהו פותח בדברי תוכחה ומסיים בנחמה, עוסקת המשנה הזאת בדברי תוכחה ומסיימת בנחמה. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לנסות ולהבין. אומרת המשנה, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. נחמה למה יש כאן? אם אתה אומר נחמה ל-17 בתמוז, יש. למה? כי אומרים לנו חז"ל, חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז. מה הדבר הראשון? נשתברו הלוחות. משה רבנו יורד מן ההר, רואה את העגל, שובר את הלוחות. אז מה הדבר הראשון שכתוב? נשתברו הלוחות. אם זה הדבר הראשון של הפורענות שיש כאן בחמישה דברים, אומר לנו חז"ל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. מה קרה ביום הכיפורים? ביום הכיפורים קיבלו את הלוחות השניות. יוצא שהשמחה שישנה ביום הכיפורים, על מה היא באה? היא באה כתיקון למה שנאמר שאירע ב-17 בתמוז, שנאמר ביום חתונתו, זה מתן תורה. מה זה ביום שמחת ליבו? אומרת המשנה, זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. למה זה קשור? למה זה קשור? אומר רבנו עובדיה מברטנורה, זה קשור לחנוכת בית ראשון. בית ראשון שבנה שלמה המלך, מתי נחנך? מתי נחנך הבית הראשון? בעשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה זה נחנך, וביום הכיפורים זה היה בתוך שבעת הימים, ואכלו בשבעת הימים הללו. אם כך אומר רבנו עובדיה מברטנורה,
ביום שמחתו בפסוק, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, יום חתונתו זה יום קבלת הלוחות, זה יום הכיפורים, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, של מה? של שלמה המלך. שואל רבי צדוק אוקיי מלובלין, אומר אני לא מבין, אז מה אתה כותב שיבנה בית המקדש במהרה בימינו? אם אתה מדבר על חנוכת הבית שבנה שלמה המלך בבית ראשון, אז הבית השני כבר נבנה. אז מה אתה כותב על הבית הראשון ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש? היית צריך לעצור כאן. אם אתה אומר שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, פירוש דבר שצריך להיבנות עוד בית. אם החנוכה הייתה של הבית הראשון, אז הבית השני נבנה אחרי 70 שנה. אז מה אתה כותב שיבנה בית המקדש? רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה עוד יותר קשה. כמה פעמים בש"ס כתוב את המילה בניין בית המקדש או בית המקדש? אתם יודעים כמה זה כתוב? כמה? 10? 20? כמה? לא יודע, גם אני לא יודע. לא יודע. לא ספרתי ולא השתמשתי בשירותי מחשב, אז לא יודע להגיד לכם. אבל דבר אחד אני חושב שאני כן יודע. אני חושב, גם זה לא בדקתי, אבל אני חושב שזה בדוק, אני חושב. בכל הש"ס מופיע פעמיים שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. כל הש"ס. שמוזכר בית המקדש וכתוב ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, מופיע פעמיים בש"ס. במשניות, משנה באבות, מופיע גם כן. אבל באופן עקרוני, בש"ס פעמיים. אם היה כתוב, הכל מקום שכתוב בבית המקדש בש"ס, היה כתוב שיבנה במהרה בימינו, היינו צריכים ללמוד עוד 30 יום דף היומי. כל מקום שכתוב בית המקדש, לא כתוב? בוא ניקח משניות, משניות אקראיות. משנה במסכת, גמרא במסכת ביצה, אומרת הגמרא. מי שחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי, שהוא מקבלים עדות החודש כל היום. נו, איך כתוב כאן? כתוב מי שחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו? לא כתוב. ניקח עוד גמרא, ראש השונה. בראשונה, היה הלולב ניטל במקדש שבעה ובמדינה יום אחד. מי שחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי, שיהיה לולב ניטל במדינה שבעה, זכר למקדש. אז מה צריך להיות כתוב כאן? שיבנה במהרה בימינו, אין שיבנה בזה. פתאום פה נזכרו, ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו. מה נזכרת פה שיבנה במהרה בימינו? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, רבותיי, סוטו באב כתוב כאן. ביום חתונתו זה קבלת לוחות ראשונות, זה יום הכיפורים. ביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אם הנחמה הראשונה הייתה על יום הכיפורים, קבלת הלוחות השניות הייתה נחמה על מה שקרה ב-17 בתמוז. ביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, הכוונה למה שקרה ב-9 באב, שנחרב בית המקדש. נחרב בית המקדש, אומרת לנו המשנה, ביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. מתי ייבנה בית המקדש? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בט"ו באב. ט"ו באב הוא יום בניין הבית השלישי שיבנה במהרה בימינו, זה מה שאומרת המשנה. אז זו הנחמה. המחר בעזרת השם צריך לדעת שהוא יום מסוגל לבניין בית המקדש, והרי לא צריכים לבנות אותו, הוא ירד משמיים כמו שרש"י מביא, שלם. יצטרכו לעשות כמה תיקונים שערים צריכים להציב, אבל באופן עקרוני הבית ירד שלם. אז הוא יכול בעזרת השם לרדת מיד. אז מחר בבוקר צריכים לקום, דבר ראשון אחרי שאומרים מודה אני ברכות השחר, לברר אם בעזרת השם התחיל התהליך, לשמוע אם בעזרת השם הגיע. כי כתוב לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב. מה זה 15 באב? בניין בית המקדש. אומר רבי צדוק, אל תחשוב שאני המצאתי את זה. הוא מצא פסיקתא מפורשת. פסיקתא מפורשת שחז"ל אומרים שהבית השלישי ייבנה בט"ו באב. מה כתוב בפסיקתא?
רבותיי, על הפסיקתא הזאת, בעזרת השם, עזקנו הקדוש ברוך הוא, ניתן שיעור פעם. פסיקתא נפלאה. אומרת הפסיקתא, נקרא את הדברים בפנים. החודש הזה, חודש אב, מה מזלו? המזל של החודש הזה? אריה. אריה? יופי. המזל של החודש הזה, אריה, שמעתי פעם מרבי מאיר אבו חצירא, זכר צדיק לברכה, שאשתו נפטרה ביום שישי שעבר, היה הלוויה שלה. אשתו השנייה, הרבנית מזל, נפטרה ביום שישי שעבר. שמעתי פעם מרבי מאיר אבו חצירא, זכר צדיק לברכה. הוא אמר, תדע, תשובה צריך לעשות בחודש אב. הוא אומר, בחודש אלול כולם חוזרים בתשובה. בחודש אב צריך לעשות תשובה. שאלתו הרב, למה בחודש אב? אומר, כי המשנה המגרה אומרת במסכת ברכות, לעולם ילך אדם אחרי ארי ולא אחרי בתולה. הוא אומר, בתולה, מזל של איזה חודש? אלול. הוא אומר, ילך אחרי ארי, אומר, לא אחרי בתולה. אל תעשה תשובה בחודש אלול. בחודש אב תעשה. מזלו ארי, שם תעשה תשובה. טוב, אמרנו במאמר המוסגר. אומר הפסיקתא, החודש הזה מזלו אריה. מי החריב את הבית הראשון? נבוכדנצר. איך הסמל שלו? אריה. מאיפה אנחנו יודעים שהסמל שלו אריה? עלה אריה מספחו, נכון? אז זה המקור לזה. הוא החריב את בית המקדש, איך קוראים לבית המקדש? אריאל. אומרים חז"ל, הגיע אריה זה נבוכדנצר. בחודש אריה זה חודש אב. והחריב את בית המקדש שנקרא אריאל אריה. כמו שבא נבוכדנצר, הוא אריה, והחריב את בית המקדש במזל אריה, והזיב אותו במזל אריה, יבוא הקדוש ברוך הוא שנקרא אריה, שנאמר, אריה ישאג מי לא יירא, ויבנה את בית המקדש שנקרא אריה, שנאמר, אריאל, באיזה חודש? חודש אריה. יוצא שבית המקדש ייבנה מתי? בחודש הזה. אז מי אמר לך שזה ט"ו באב? אומר רבי צדוק, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב. מה זה? זה בניין בית המקדש שייבנה במהרה בימינו. מתי ייבנה? ט"ו באב, זה היום. אם ככה בסייעתא דשמיא הגענו, שהיום הזה הוא יום מסוגל לבניין בית המקדש. אז מחר בעזרת השם, אם תקומו בבוקר, תשמעו פתאום צעקות, הגיע משיח, תדעו, הנה, הגיע בית המקדש, מחר הוא היום המסוגל. בעזר השם. טוב, אבל אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק ט"ו באב, ונראה בעזרת השם, לנסות ולהבין מה זה היום הזה, וניסה קצת, אני אומר, כמובן שאי אפשר להרחיב את הדברים, אבל לאחר שהבאנו מקצת על קצה המזלג מה מונח ביום הזה, אנחנו בעזרת השם, רוצים להרחיב בעומק הדברים. רבותיי, המשגמרה במסכת תענית בדף למד עמוד ב' שואלת, מה קרה בט"ו באב? לא היו ימים טובים לישראל, יוצא שעם ישראל כבר חגגו בט"ו באב. זה לא רק חג עתידי, אלא חגגו. בנות ישראל יוצאות לחולל בכרמים, לובשות בגדי לבן שאולים ורוקדים בכרמים, גם ביום כיפור וגם בט"ו באב, ובאים לחולל בכרמים, אם מגיעים לשם בחורים או לא מגיעים לשם בחורים. אני לא נכנס עכשיו לסוגיה, זאת סוגיה קשה מאוד להבנה, אולי בעזרת השם פעם נעסוק בזה. אבל קודם כל בוא נראה מה כתוב בחז"ל. יוצאות בנות ישראל לחולל בכרמים בט"ו באב, והן אומרות, בחור תנה עיניך, תן עיניך בנוי. אומרת הגמרא, מי שיפה אומרת תן עיניך בנוי, מי שלא יפה, אומרים, תן עיניך במשפחה, אומר, העיקר זה הייחוס. מכוערות שבהם, מה הן אומרות? מה אומרות המכוערות? קח מקחך לשם שמיים, אבל יש להם בקשה נוספת, לא? לבד שתעטרו לו בזהובים, לא פחות ולא יותר. היא גם מכוערת, אין לה משפחה, והיא גם רוצה כסף. נו, רבותיי, איך אפשר להבין את הדבר הזה? נו, אז כמובן שרבותינו כבר שואלים את השאלה הזו. כי הגמרא אומרת שבנות ישראל בטבעם הם נאות, אומרים חז"ל, אלא שהעוני שלהם הוא מכער אותם, אין להם כסף ליפות את עצמם, לכן הן מכוערות. הוא אומר, אתה יודע למה אנחנו מכוערות? בלבד שתעטרו לנו בזהובים, תן כמה לירות, בעזרת השם נוכל להתייפות. יש מספיק חומרים על מה להדביק היום. בעזרת השם אפשר להפוך
כל דבר מכוער לדבר יפה, רק צריך קצת כסף בשביל זה. זה מה שכתוב. שמעתי מהרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, שאמר דבר יפה. הוא אמר, נאות שבהם, מה אומרות? תן עיניך ביופי. אלה שאין להם נוי, אבל יש במשפחה, אומר, תן עיניך במשפחה. אומר, ברגע שאישה יש לה נוי, אז היא אומרת, תשמע, אותי יחטפו ברגע. למה יחטפו ברגע? כי אני אישה נאה, יחטפו אותי. אחת שאין לה נוי, אומרת, אבל יש לי ייחוס. יחטפו אותי כי יש לי ייחוס. מי לא ירצה להתחתן עם הנכדה שזה? נו, כולם ירוצו. אחת שאין לה לא יופי ולא משפחה, היא אומרת, ריבונו של עולם, אתה בראת אותי, אתה יצרת אותי, ו-40 יום קודם יצירת הוולד, אמרת, בת פלוני לפלוני, אז אתה בראת אותי בצורה הזאת, ידעת למי אני מתאימה. ריבונו של עולם, אם אתה אחראי על התיק שלי, קח גם את החבילה הכספית עליך. זאת שחושבת שהיא נאה, אומרת, אני אסתדר כי אני יפה. זאת שיש לה משפחה, אומרת, אני אסתדר כי יש לי משפחה. אומרת המכוערת, ריבונו של עולם, כשבראת אותי, בראת אותי מכוערת, כדי שאני אתאים למישהו. אז אם לקחת את התיק לטפל בזה, אז בבקשה, טפל גם בתיק הכלכלי. קח את כל התיק כמו שהוא טפל בו. כך שמעתי עם הרב גלינסקי. רבותיי, באה הגמרא, במסכת תענית דף למד, ושואלת, מה קרה בט"ו באב? מה קרה? מביאה הגמרא שישה דברים, אנחנו לא הולכים להתעכב על זה, אין לנו את הזמן. על כל קטע כאן בגמרא אפשר לתת שיעור, אבל אין לנו את הזמן לזה. רק נקריא. הדבר הראשון אומרת הגמרא, יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה. מה קרה? בשעה שבנות צלופחד באו למשה רבינו ואמרו, אבא מת, לא ישיר בנים זכרים, יש קרקעות, מי יורש? אנחנו רוצות לרשת. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך אומר, כן, בנות צלופחד עוברות, בבקשה, נתון תיתן להם, נחלה שלהם. באים בני גלעד בן מחיר בן מנשה ובאים למשה רבינו, מה? נתת להם את הקרקעות? עכשיו המלות של צלופחד התחתנו עם בני ראובן והקרקע תעבור ממי? ומשפחת מנשה תעבור למשפחת ראובן. הפסדנו את הקרקעות. אמר הקדוש ברוך הוא, הן צודקות. הן יכולות להשאיר את הקרקעות שלהם, אבל הן חייבות להתחתן בתוך השבט. ואז התחתנו בתוך השבט, לא תעבור נחלה ממטה למטה. אתם יודעים מה קרה כתוצאה מזה? בחורות נשארו רווקות. למה נשארו רווקות? הם לא רצו להתחתן, הם לא יכלו להתחתן עם אנשים משבט אחר, כי מפסידות את הקרקע. בחורה לא רצה להפסיד 50 דונם, בשבט שלה היא לא מצאה שידוך, נשארו בחורות רווקות. ככה גילה, הקדוש ברוך הוא גילה, שכל הגזרה הזאת שלא תעבור נחלה ממטה למטה, זה רק לפני שארץ ישראל חולקה לשבטים. אחרי שארץ ישראל חולקה לשבטים, אפשר להעביר נחלה מטה למטה, ברוך השם. מתי זה קרה? ט"ו באב. דבר נוסף אומר חז"ל, בגלל המעשה שפילגש בגבעה, עם ישראל נשבע שאיש ישראל במצפה לאמור, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה. אסור לתת בנות לשבט בנימין. אסור לתת בנות לשבט בנימין, בגלל המעשה של פילגש בגבעה, נשארו המון זכרים בשבט בנימין, בלי נשים. הגזרה הזאת בוטלה כעבור דור. איש ממנו, הכוונה, ולא מבננו. כעבור דור בט"ו באב בוטלה הגזרה. הדבר השלישי, אומרים חז"ל, אמר רבא בבא חנה, יום שקלו בו מתי מדבר. באותו יום הפסיקו למות, למה? אומר כאן רש"י בהרחבה, כל שנה בתשעה באב נכנסו לתוך הקברים, הגיעה השנה האחרונה, הגיעה י' באב, י' באב, הגיעה עד יום ט"ו באב, ראו לבנה במילואה, אמרו זהו, יותר לא מתים. ממשיכה הגמרא, דבר נוסף, אמרת הגמרא, אולה אמר, יום שביטל הושע בן אלה פרוסדיות, שהושיב ירובו בן נבט על הדרכים, שלא יעלו ישראל לרגל. ירבם בן נבט לא רצה שעם ישראל יעלה לרגל לירושלים, למה? כי אז יראו את רחבם בן שלמה, יושב על כיסא בתוך העזרה, כי אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד. אז מה עשה? סגר את הדרכים לירושלים, 10 שבטים נשארו, 2 שבטים היו בירושלים, ועם ישראל רצה להקריב קורבנות, מה הוא עשה להם? שם פסל אחד בבית אל ואחד בדן, ואמר להם, רבותיי, לכו תעבדו שם. שם שומרים שלא יעברו לירושלים. השומרים האלה עמדו שם, הוא כבר מזמן ירובעם בן נבט איננו. עדיין השומרים נמצאו במשך כמדומני 223 שנים. עמדו הדרכים לירושלים סגורות בגלל המעשה הזה של ירובעם בן נבט.
היה מלך אחד שקוראים לו הושע בן אלה, הוא הדיח מלך אחר שקוראים לו פקח בן רמליהו. למרות שהושע בן אלה לא היה צדיק גדול, אבל לא היה רשע כמו הקודמים, הוא ביטל את השומרים ואמר מי שרוצה ילך לירושלים. מתי זה קרה? ט"ו באב. הדבר האחרון, אומרים חז"ל, עוד דבר, הובאו הרוגי ביתר לקבורה ובאותו יום תקנו הטוב והמיטיב. עוד דבר, אומרים חז"ל, אותו יום הפסיקו לכרות עצים למערכה. למה? אומרת הגמרא, כי מאותו יום ט"ו באב תש כוחה של חמה, החמה נהיית יותר חלשה ואז הפסיקו לכרות, כי ברגע שהחמה יותר חלשה אז יש תולעים בעצים ואי אפשר לקחת את העצים כדי להסיק בהם בית המקדש, לכן הפסיקו לכרות. עד כאן שש טעמים שמביאים חז"ל מה החגיגות שקרו בט"ו באב. רבותיי, בלי הדברים שאומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מישהו יכול להסביר לי על איזה מין דבר אפשר לחגוג פה? על מה רוקדים פה? תנו לי כאן סיבה אחת לריקודים. על מה? על יום שקלו מתי מדבר? אבל מתו 585 אלף איש. מה הריקודים הגדולים? על מה? שירובו בן נבט נתן לעלות ירושלים? על מה החגיגה הגדולה? 230 שנה? בסדר גמור. השבטים באו זה בזה, ועוד דבר נוסף, על מה? שבנימין נותרו. מה? אומר רבנו גרשו, כיוון שהכהנים ברגע שהפסיקו לכרות עצים למערכה יוכלו לשבת ללמוד. ככה מביא רבנו גרשו. רבותיי, הכל נפלא ביותר. יש סיבה למסיבה? אה? יש סיבה אמרת, לא? יופי, אז למה רק אנשים יוטות לרקוד? מה? הגברים חוזרים ללמוד ואנשים הולכות לרקוד. מה? מה? זה קיום העולם. מה קיום העולם? זה פרוגרבור. אני שואל על מה אנשים יוטות לרקוד? כי זה הם חתנים. כן, אבל למה אנשים, אם אתה אומר שהסיבה היא בגלל שאותרו שבטים לבוא זה בזה, למה הגברים לא רוקדים בארמונות חן? לא ילכו לקרמים, הגברים ירקדו בארמונות חן. מה הסיבה הזאת רק לנשים בלבד? רק נשים צריכות לרקוד? השיבות האלה לנשים בלבד? רק הנשים היו שמה? לא מבין, מה? אומרים חז"ל, דע לך, קרו דברים, למה בנות ישראל יוצאות לחולל בקרמים? מה זה קשור לנשים? נכון, הותרו שבטים לבוא בקהל זה בזה, גם לעניין הזה. אתה אומר הותר שבט בנימין, ודאי שהגברים צריכים לרקוד, למה? כי עם ישראל לא נתן נשים לבני בנימין. ברגע שהתירו להכניס נשים לבני בנימין, אז הגברים צריכים לרקוד. רבותיי, תסבירו לי, מתי מדבר שייך משהו לנשים? מתי מדבר שייך לנשים? אישה אחת בכל המדבר הזה, אישה אחת, לא מתה. חוץ ממרים הנביאה, וזה לא בגלל חטא המרגלים. אז מה הם רוקדות? תסביר לי מה הם רוקדות. הפסיקו לכרות עצים למערכה, קשור אליהם. הנשים של אותם כהנים שהבעלים חזרו הביתה, הן צריכות לרקוד. מה כל בנות ירושלים רוקדות? רבותיי, ומה צריכים לרקוד בקרמים? בחום החמסין הזה. אי אפשר להכניס אותם לתוך אולם ממוזג. בקרמים. רבותיי, בירושלים יש קרמים בכלל? יש קרמים בירושלים? לא! אסור שיהיה קרמים בירושלים. אז איפה הם הולכים? למוצא! שירקדו באולמי מונדיאל. חסר בנוף ירושלים, ילכו לנוף ירושלים לעולם, יזכרו, ירקדו. צריכים לצאת מחוץ לירושלים, לרקוד בכרמים. הוספתי כרמים, מה יש בכרמים? מה שם לרקוד? כרמים זה כזה נמוך, איך אתה רוקד שם בכלל? מה הולך כאן בכל החגיגה הזאת? חגיגה לנשים, מה החגיגה הגדולה? טוב, רבותיי, בואו נמשיך הלאה בגמרא. ובעזר השם נראה אם נספיק גם לעסוק בזה, רק נציף את השאלות קודם. הגמרא במסכת תענית מסיימת. מיוחסות שבהם אומרות וכולי, תנו רבנן, יפהפיות שבהם מה אומרות, תנו עיניכם ליופי, שאין אישה אלא ליופי. מיוחסות שבהם מה הם אומרות, תנו עיניכם למשפחה, לפי שהאישה אלא לבנים. מכוערות שבהם מה הם אומרות, קחו מכריכם לשם שמיים, ובלבד שתעטרונו בזהובים. אומרת הגמרא, אמר אולה מריה, אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים והוא יושב בעיניהם בגן עדן,
וכל אחד ואחד מראה באצבעו, שנאמר, שאמר ביום ואמר ביום ההוא, הנה אלוקנו, זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו, נגילה ונזנחה וישועתו. או, מצאו כאן עוד מחול. קדוש ברוך הוא יעשה מחול. כאן הגברים רשתים. כאן נשים לא רוקדות. הגברים רוקדים ואומרים, הקדוש ברוך הוא באמצע, או, הנה זה אלוקנו. מה, למה הגמרא צריכה לסיים עם זה? מה קרה? מצאו עוד מחול אחד שמחול הצדיקים, מה מונח כאן בתוך היסוד הזה? טוב רבותיי, אילו היה לנו זמן, היינו יכולים בעזרת השם היום לדבר עד 12, רק להסביר את הקטע הגמרא הזה. פשוט לנסות ולהבין מה הולך כאן בריקודים האלה, הרי כל אחד מבין שהריקודים האלה יש בהם דברים גבוהים, הריקודים האלה היו נעשים ביום הכיפורים, הריקודים האלה נעשו בט"ו באב, בנות ישראל לוקחות בגדים מושלים, והבגדים צריכים להיות בגדי לבן, וכל אחד שואל את עצמו, האם באמת דברים כפשוטם? האם באמת בנות ישראל יוצאות לחולל בקרמים, ובחורי ישראל הולכים לראות איך הם רוקדות, ואז הם אומרים, בחור, שנה עיניך ותן אליך ליופי, והמיוחסות שבה הם אומרים, תן עיניך למשפחה, מכוערות שבה הם אומרים, קח את מכחה לשם שמיים, האם באמת אלה הדברים? יכול להיות שבנות ישראל כשרות אומרות ככה לבחורים, בחור, שנה עיניך? אפשר להבין דברים כאלה כפשוטם? אלא אם נאמר, כמו שאומרים הרבה מרבותינו, מדובר כשהיה ביסמיקדוש, עם ישראל היה ברמה רוחנית כזאת, שהרמה הרוחנית הזאת הייתה ששום יצר הרע לא שלט בהם. כן. אבל לעומת זה, כולנו יודעים למה קוראים את פרשת האריות ביום כיפור. למה קוראים ביום כיפור? יש יצר הרע. למה אתה קורא פרשת האריות ביום הכיפורים אחרי צהריים? אתה מבין שעם ישראל עובד גם היצר הרע, גם ביום הכיפורים? אז אם ככה נשאל את השאלה, אז מה הולך כאן בכל הסוגיה הזאת? רבותיי, השאלות הן שאלות על גבי שאלות, ואם היינו יכולים בעזרת השם, היינו יכולים לדבר על זה שעות על גבי שעות, ועוד חזון למועד בעזרת השם, כי גם שנה הבאה, אם יבוא משיח בעזרת השם, יתקדש החודש על ידי ראייה, אז בעזרת השם כולנו נצא לחולל בקרמים, בעזרת השם בט"ו באב יהיה חגיגה גדולה, ברוך השם. אבל אם השנה הזאת, שנה הבאה, גם כן נקדש את החודש על פי הלוח שנמצא בידינו עתה, השנה הבאה ט"ו באב יהיה גם כן ביום שישי, כמו שתשעה באב יהיה בשבת, וכמו שעשרי באב יהיה ביום ראשון, אותו דבר יהיה גם בשנת תשע"ו הבאה עלינו לטובה. נו, אז אם ככה יש לנו עוד חזון למועד לדבר עוד על 17, על עניין של ט"ו באב באופן נפרד. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בעזר השם, ואם היה, אם אנחנו נפנים את זה אלינו, הרווחנו מיליונים. פשט נפלא ביותר. לפני 13 שנה יצא לאור ספר שנקרא בשם ביום חתונתו. הספר הזה ביום חתונתו יצא לכבוד החתונה של הבן של הגאון רבי מרדכי גרוס שליטה, הוא התחתן בט"ו באב, ויצא ספר שנקרא ביום חתונתו. נו, אני הייתי קורא לספר ביום שמחת ליבו, כיוון שזה ט"ו באב, קרא לספר ביום חתונתו, על שם המשך הפסוק ביום חתונתו או ביום שמחת ליבו. הספר הזה מתחיל בהלכות, הלכות ט"ו באב, ומשם הוא עובר לעניינים שקשורים למשנה, המשנה במסכת תענית, הוא מבאר אותה. אחרי זה הוא עושה קודם כל בדברי הנביאים שקשורים למעשה פילגש בגבעה, ואחרי זה יש לו חצי ספר ליקוטי מאמרים על ט"ו באב. ליקוטי מאמרים על ט"ו באב, הוא קיבץ משם מן הגורן ומן היקב ספרים נדירים שהפעם לא שמעתן אוזן, של רבותינו בדורות קודמים ובדורות אחרונים, דברים פשוט מרוממים כל לב, אבל צריכים לקרוא את הדברים בעיון רב, יש שם דברים נפלאים ביותר. באחד המאמרים שהוא מביא שם, הוא מביא בשם קובץ שנקרא בית אהרון בישראל. אינני יודע מי המחבר שלו, מה זה הקובץ הזה, אינני יודע. אני מציין את הדברים בשמו, קובץ בית אהרון בישראל. מחבר המאמר שהוא מעתיק אותו, קוראים לו הרב יצחק שטיינוורצל. נו, ברוך השם, אבל שם זה כתוב שטיינוורצל, עם מלא עיינים ואלפים ביניהם. הוצאתי את הכל, ניקיתי לכם את זה, הבאתי לכם סולת משובחת. שטיינוורצל, קצר.
בספר הזה הוא מביא מאמר מהספר שטיינבורצל, מחבר המאמר, באופן נפלא, הברקה גאונית של אותו יהודי, ואנחנו רוצים בעזרת השם להשתמש ברעיון שלו, אבל לקחת את הרעיון שלו ולמנף אותו. הוא לוקח את העניין של ט"ו באב, וכמובן מביא 20 שאלות שמתבקשות. מה זה בחור שנה עיניך? ממתי פונות בנות ישראל כשרות לבחורים? אומרים, בבקשה תסתכל. אחד אומר, הלו יופי, הלו משפחה, הלו עם מכוערות. מה זה, מה שוק הכרמל פה? מה זה בנות ישראל? ממתי מתנהלים ככה מערכות שידוכים בעם ישראל? איפה יש קרמים? איפה יש רוקדים? יום הכיפורים, אין לעם ישראל מה לעשות, רק לחפש שידוכים. מה זה ט"ו באב? רבותיי, הדברים פלא מופלא. כמובן שהדברים נשגבים מבינתנו, כל הגמרא הזאת. טוב, כשהוא גומר את סדרת השאלות, הוא אומר תשובה נפלאה. הוא מביא שם תספסיומטה ומביא תשובה, דברים נפלאים, רבותיי. כמובן, אם היה לנו זמן, הולכים שלב אחרי שלב, דברים באמת נפלאים. אתם יכולים להשיג את הספר הזה ביום חתונתו, יש שם חומר נפלא, ואם לא, תשיגו את הספר. הקובץ הזה שנקרא בית אהרון וישראל. הוא כותב שם רעיון נפלא. אני אקצר את הדברים שלו, כי זה מערב שמתפרס על כמה עמודים, רק לקחת מה שנקרא את הדובדבן. ישנם ימים שהם ימים מסוגלים. עם ישראל יום הכיפורים, עם ישראל חיכה למעמד לרדת הלוחות השניות, עם ישראל עומד ובהתרגשות גדולה מחכה לירידת משה רבינו. תקלו בתנת ואליהו, עם ישראל בוכה בדמעות שליש, מקבל את פני משה רבינו. אומר הקדוש ברוך הוא, בכיתם, חכיתם, היום הזה אתן לכם למחילה וסליחה. יום הכיפורים. ישנם מעשים שמעשים מסוגלים. בן אדם עשה מעשה רע, יכול להביא חורבן לכל העולם במעשה אחד. אומרת הגמרא, אדם צריך לראות את עצמו כעולם כאילו חציו זכאי, חציו חייב. עשית מעשה אחד טוב, הכרת את כל העולם לכף זכות. עשית מעשה רע, הכרת את כל העולם לכף חובה. מעשה אחד יכול להחריב עולם. מעשה אחד יכול לתקן עולם. רבותיי, שימו לב איזה יופי של דבר. אומר הרב שטרן וורצל, מעשה קמצא ובר קמצא החריב את בית המקדש. כך אומרים חז"ל. מעשה אחד החריב את בית... אחד! זרקו את בר קמצא החוצה, אמר רבותיי, אתן לכם את כל העולם, אשלם לכם את המעשה, אתן לכם, אין מה לדבר, עוף מפה. זרקו אותו החוצה, עמדו שם כל גדולי ישראל, אף אחד לא מיכה, הלך לאויבים, מסר את עם ישראל, אמרו לו, לא מקריבים קורבנות, שרף את בית המקדש. אומרת הגמרא שם, היה עוד מעשה, לא קמצא ובר קמצא. מה המעשה השני? אומרת הגמרא, על שוליה דנגרי נחרב בית המקדש. מכירים מעשה שוליה דנגרי? אומרת הגמרא, אחד שוליה של נגר, עצר את אשת הנגר, עשה לו סיפור, בקיצור, הכריח אותו לגרש את אשתו, ובסוף התחתן איתה. לנגר עצמו לא היה כסף לשלם את הכתובה, אמר לו, שוליה גם בוא תעבוד, ותתקזז את החומר. הלך, הגיש להם אוכל, ראה את אשתו יושבת עם השוליה דנגרי, כל פעם שהיה מגיש את האוכל התחיל לבכות, והדמעות היו מזלגות לתוך האוכל, ועל זה נחרב בית המקדש. רבותיי, בית המקדש נחרב על זריקת אדם אחד מחתונה. או לדעה השנייה, בגלל המעשה שקרה עם שוליה דנגרי. אומר הספר הזה, בית אהרון וישראל, כתוב בחז"ל, בפתיחה לאיכה, שבשעה שנחרב הבית הראשון, בא האבות הקדושים לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמי שמיים. בא אברהם אבינו, אמר ריבונו של עולם, תזכור שלקחתי את הבן שלי והקרבתי אותו לעולה. בא יצחק אבינו, אומר ריבונו של עולם, תזכור שפשטתי את צווארי על גבי המזבח. בא יעקב, אומר ריבונו של עולם, גידלתי את הילדים שלי כמו אפרוחים של תרנגולים. בא משה רבינו, אומר ריבונו של עולם, נשאתי את עם ישראל כאשר עשו עומד תיונק. והקדוש ברוך הוא לא עונה לאף אחד. באותו רגע קפצה רחל אמנו ואמר ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים ושהגיע הזמן נשואי לאחותי יעשה ולהחליפני. ואני ידעתי שאחותי הולכת לצאת לבושה ולחרפה, הלכתי לקחתי את הסימנים ומסרתי אותה לאחותי.
ומה אני אומרת רחל? שאני בשר ודם, אפר ואפר. לא קינאתי לצרה שלי ולא הוצאתי לבושה ולחפה. אתה ריבונו של עולם. מלך כל חי ורחמן, מפני מה קינאת לצרה שלך? מה הכניסו אויבים לתוך הזה? הכניסו עבודה זרה. אתה מקנה לעץ ואבן? אמר הקדוש ברוך הוא לרחל, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם, שנאמר, כה אמר השם, אני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי השכר לפעולתך, ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם. שואל הספר הזה שאלה, איזה פעולתך, מה היה כאן פעולה? תגיד לי, איזה פעולה עשתה לרחל אמנו? מה היא עשתה? מסרה את הסימנים. זה פעולה? מה הפעולה? דיבור. דיבור זה לא פעולה. אמרה לה, סימן זה וזה וזה, נתנה לה את המספר של הכספומט. זה פעולה? לא פעולה. פעולה זה פעולה פיזית. מעשה. זה מעשה. היא דעת את כל ההלכות. מה מה? ההלכות היו ההלכות, זה גם כן דיבור. זה לא מעשה פיזי. זה דיבור. לי לשאלה הזאת לא הייתה קשה בכלל. כי אם תקרא את המגילה, את מדרשך, שם כתוב שרחל עשתה מעשה. היא הרי נכנסה לאותו חדר, על פי מה שכתוב. כן? אז זה... זה כתוב במדרש, הוא לא שמביא את הדברים, ושואל שאלה, מה זה פעולתך? הוא מביא מדרש שלא מצאתי אותו, אבל הוא אומר מדרש, אני הולך אחריו, לא מצאתי את המדרש. הוא מביא מדרש, ועם המדרש הזה הוא, יש לו מקור למדרש, המדרש הזה עונה לי על שאלה נפלאה. כולם שואלים, איך כתוב בפסוק, ויהי בבוקר והנה אליה? מה, הוא הלך לקדש את אשתו, הוא לא ידע שרחל שמה? שהוא אמר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. לא הייתה שם רחל? הוא לא ראה אותה? לא, אם חיסו אותה הוא לא יכול לקדש אותה. אסור לאדם לקדש את האישה עד שירנה. כולם שואלים איך הוא קידש אותה. רבותיי, הוא אומר הספר הזה בשם מדרש, הוא לא אומר את זה מעצמו. רחל אמנו ישבה בקבלת הפנים לפני החופה, ישבה על כיסא של כלה, רחל אמנו. ובשעה שהגיע יעקב אינו לחסות את רחל, הוא כיסה אותה. ואז לוקח זמן עד ששרים שירים תחת החופה. וידוע לכולם שכל אלה שרו לו כל הזמן, אילאה אילאה. לקח לבן את הבת שלו רחל לחדר, הוריד ממנה את צמלת הכלה, והלביש את צמלת הכלה את מי? לאה. את לאה. ואחרי זה באה לאה תחת החופה ועשו... סוף או ציוון ציום מהכיפוח, והולך יעקב אבינו ואומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. נגמר החופה, מה עשה לבן? חושך. חושך מוחלט. שואל יעקב אבינו, מה זה החושך הזה? אומרים, ככה זה בעיר שלנו, נוהגים לעשות חושך. איך אומרים, חתונה כזאת לא רואים. לא רואים. חושך. זהו, חושך מוחלט. בראבו. אומרת התורה, והיא בבוקר, והנה היא לאה. שואלת הגמרא, ועדשת עליה ויום? לא, לא ידע. בלילה אמרה לה, רחל תביא קפה, הביאה קפה, רחל תעשי ככה. בבוקר הוא בא, רואה היא לאה, אומר, מה? את לאה? אתמול קראתי לך רחל? יוצא, אומר הספר הזה, שרחל אמנו נכנסה לחופה, הולכים לחופה, היא הסתירה את צמלת הכלה שלה ואחותה הלבישה. איך זה מתאים? זה לא שאלה איך זה מתאים. זה לא שאלה איך זה מתאים, כי הם היו תאומות. היו תאומות אותו גודל. זה יש שכר לפעולתך. זאת הפעולה שעשתה רחל. הורידה את הבגד והלבישה. אומר הספר הזה רעיון פצצה. על מה נחרב הבית השני? למאן דאמר אחד זרקו את בר קמצא מהחתונה, ולמאן דאמר שני על שוליה דנגרי. אז שני הנושאים על מה זה? שני הנושאים, מה המכנה המשותף שלהם? חתונה. חתונה זה הנושא. מגיע יום ט"ו באב, ואנחנו רוצים שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. אז מה עושים? הולכים בנות ישראל ולושות בגדי לבן. איזה בגדי לבן? בגדי לבן שאולים. למה בגדי שלב שאולים? למה צריך לקחת מה שיש בבית? כדי לא לבייש את מי שאין לו. ומי שיש לו, מותר לו לבוש בגדי לבן? לא. אבל יש לו.
אתם יודעים כמה עולה לזכור סמלת קלה? שכל מי שצריך שיהיה לו מספיק כסף לשלם את זה גם. 5, 6, 7, 8, 10 אלף שקל ללילה. הולכים לזכור כולם בגדי קלה שאולים. שלא לבייש, בשביל מה עושים את זה? עושים את זה, כותב הספר הזה פשוט מאוד. היות והבית השני נחרב בגלל סיפורים של חתונה. הבית השני נחרב בגלל הסיפור של כבר קמת שזרקו אותו מחתונה. ובגלל שוליה דנגרי שעשה לו תרגיל כדי לקחת את אשתו והתחתן איתה. אנחנו הולכים בטו באב ואומרים רבונו של עולם, הבית השני נחרב בגלל סיפורים של חתונה. אבל בית ראשון נחרב ובגלל חתונה בנית את הבית השני. אמרת לרחל אמנו, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. זאת אומרת שהבית השני חזר בגלל מעשה החתונה של רחל. כשרחל נתנה לאחותה את הסימנים ומסרה לאחותה את הסמלה הלבנה, בשביל זה נבנה בית המקדש. הולכים בנות ישראל ועושים פועל דמיוני לאותו דבר. ומה הם עושים? הולכות ושואלות בגדי לבן ורוקדות בקרמים, למה? אומר הבן יוידע, כי אישה נקראת גפן, שנאמר אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. למי הם אומרות? בחור סנה עיניך. לבחורי ישיבות, חס וחלילה. הבנות באות לעורר זכויות על עם ישראל ביום הכיפורים ובטו באב. אף אחד לא בא לראות אותם. הן פונות לקדוש ברוך הוא, ודווקא בנות ולא בנים. למה דווקא בנות? כי הם עשו את המעשה של רחל ולאה. אז הבנות באומרות, ריבונו של עולם, בקני לבן שאולים, תזכור את מעשה רחל. ריבונו של עולם, אתה בחור שנאמר בחור כארזים, זה השם של הקדוש ברוך הוא בשיר השירים. בחור סנה עיניך, תסתכל על בנות ישראל הכשרות. מה הם? תן עיניך ליופי. כמה הם יפות, שקר אכן והבל היופי. הם יפות במעשים טובים. ואם חס וחלילה, הם לא יפות במעשים טובים. אז ריבונו של עולם, תן עיניך במשפחה. תזכור שאנחנו בני אברהם, יצחק וישראל. ריבונו של עולם, אם אין להם לא יופי של מצוות ולא ייחוס, הם מכוערות שבהם. אמרות ריבונו של עולם, תיקח מקחך לשם שמיים. איזה חילול השם זה שעם ישראל נמצא בגלות כבר 1947 שנים, ובלבד שתיאטרונו בזהובים כסף. אומר אספס אמס בליקוטים, אומר אספס אמס, למה רק נשים מחוללות בקרמים? אומר אספת אמת פשוט מאוד, כי נשים הן היחידות שלא היו לא בחטא העגל ולא בחטא המרגלים. עד 17 בתמוז חטא העגל נשים לא היו, אישה בכל אלה לא מצאתי. אז ממילא הם לא היו בעגל, אז יום הכיפורים קבלת לוחות השניות זה חג שלהם, הם לא היו שמה. חטא מרגלים, אישה אחת לא דיברה שרה בארץ ישראל. כולם רצו להיכנס לארץ ישראל, אחת לא מתה, חוץ ממרים הנביאה. אומרות המכוערות, אומר אספס אמס, ובלבד שתיאטרונו בזהובים, זה לימוד זכות גם למכוערות שבהם. למה? אומרות ריבונו של עולם, אתה הרי יודע שאישה אחת לא נתנה זהובים לעשיית העגל. אז ריבונו של עולם, גם אם אנחנו מכוערות, ובלבד שתיאטרונו בזהובים, תזכור את חטא העגל שנשות ישראל שמרו על עצמם שלא לחטוא בחטא הזה. יום ט"ו באב הוא יום החג של בנות ישראל. למה? על המעשה הזה של רחל, כי יש שכר לפעולתך, לכן יוצאים בבגדי לבן שאולים כדי לעורר את הזכויות של רחל אמנו. רבותיי, מחר הוא יום שיש סיכוי בעזר השם, הוא יום מסוגל לבניית הבית השלישי, אבל ודאי שהיום הזה יום מסוגל לתפילה על שידוכים. אין לנו מושג כמה בתי ישראל מחכים שישמע בעזרת השם מזל טוב בבתיהם. בתים עם בנים שעדיין לא מצאו את זיווגם, בתים עם בנות שעדיין לא מצאו את זיווגם. ברוך השם נמצאים פה קהל רב. בוא נאמר כולנו בעזרת השם מלב אוהב לכל עם ישראל, שימציא הקדוש ברוך הוא לכל בנים הזכרים נשים כמתאימות להם משורש נשמתם,
ימציא הקדוש ברוך הוא לבנות ישראל חתנים המתאימים להם משורש נשמתם, ונזכה כולנו בעזרת השם לשמוח בשמחת הלב של כל אלה שישמחו מהברכות האלה לביאת גואל צדק ולבניין הבית השלישי במהרה בימינו אמן.